אנחנו לא מבינים למה כל הבלגן הזה, ואנחנו לא מבינים למה כל כך קשה לצאת מזה. אנשים לא לוקחים רגע לעצמם, וכל בוקר שוב לשאת את המסע הזה, חנוקים ועצורים מדי כדי לצאת מזה, ועוד רגע נעלם, ועוד שקיעה שנעלמת אל תוך ים, כשהם תקועים בתוך מסך שגרים שלא נותן להרים הבת לשם. אז לוקח את התיק והגיטרה ונוסע אל הים, כדי להקל את השגרה שם ולהקל על הקיים. כי מה בכלל המשמעות כאן אם נפחד לטעום טיפה מהעולם הזה? אז אני לא משחק יותר את המשחק הזה, זה לא עניין גדול לראות את הדברים שונה, טיפה בלי לחץ מהזמן, ועוד שקיעה שנעלמת אל תוך ים, כשהם תקועים בתוך מסך שקרים שלא נותן להרים הבת לשם. אז לוקח את התיק והגיטרה ונוסע אל הים, ולהקל את השגרה שם ולהקל על הקיים. כי מה בכלל המשמעות כאן אם נפחד לטעום טיפה מהעולם הזה? אז לוקח את התיק והגיטרה ונוסע אל הים, ולהקל את השגרה שם ולהקל על הקיים. כי מה בכלל המשמעות כאן אם נפחד לטעום טיפה מהעולם הזה? הבלגן הזה